משפחת חרמון היקרה, פעם ראשונה שאני רואה את הילדים ואת הבעל. אני רוצה להגיד למיכה, שמעתי את הדברים שלך, הדברים שלך היה בהם רב הנסתר מהנגלה. ואני קצת אסיר את, את המוסתר. ואני רוצה להגיד לך, כמורה לתנך, שבוודאי מאמין בקיומו של הבורא ובשכר ועונש, אז אני רוצה להגיד לך, הכתבים שכתבו עליה והשמיצו אותה בעיתון הגיעו לבית דין של מעטה ונתנו את הדין. זה שהתעלל בה, התעללות נוראית, ואני הייתי עד לזה במשרד הפנים, הוא עלה למעלה לתת את הדין למעלה. הדין למעלה הוא הרבה יותר קשה מהדין למטה. זה לגבי ההערה לדברים של מיכה. עכשיו, מי שקלט טוב את הדברים של מיכה אמר, אלה דברים קשים, ואני הייתי עד לזה. אבל נעזוב את זה. אני את בתיה הכרתי בשנות ה-2000, כשנקראתי להיות יועץ שר הפנים, כשחיים רמון היה השר. ובישיבה הראשונה שהגעתי אליו, הוא אמר לי, הציע לי, אומר מרדכי, הצעה לי אליך. כשאתה מגיע למצב שאתה בספק, אתה מתלבט, תתייעץ עם בתיה כרמון. והוא הוסיף ואמר, כי בתיה זה השכל של המשרד. ואני יוצא מהמשרד שלו, וראש הלשכה שלו לוקחת אותי למזכירה, למירי, שאמורה להיות המזכירה שלי בהמשך. ואני, דבר ראשון שאני שואל את מירי, אני אומר לה, מירי, תגידי לי מי זאת בתיה כרמון? למה? כי מהתקשורת עשו ממנה דברים מדהימים. חשבתי לראות איזו אישה ענקית, עם קרניים לפחות. מירי המזכירה מצחקקת, מסתכלת על אישה שעמדה לצידה, ואומרת לי, הנה, זאת בתיה כרמון. אני מסתכל על אישה עדינה, נורמלית לחלוטין, אפילו הסמיקה, אבל מהר מאוד זה עבר, הכרנו, זאת הייתה פגישת ההיכרות שלי איתה. ומאותו יום, ועד היום שאני עזבתי, ואני עזבתי משרד הפנים לפניה, היינו בקשר כמעט טלפוני יומיומי, ואישית, פעם בשבוע, ביום ראשון, זה היה כל היום, מהבוקר עד אחר הצהריים, היינו יושבים על בקשות שקיבלנו מהאזרחים שקיבלו מלשכת השר. תראו רבותיי, בבתיה יש שילוב אדיר של שתי תכונות שהן תכונות עילאיות. האחת חוכמת השכל והשנייה זה חוכמת הלב. ובבתיה שתי התכונות האלה השתלבו השתלבות מופלאה. אני כדי להדגים במה הדברים אמורים, אני אספר לכם שני מקרים. מקרה אחד של חוכמת השכל. אני קיבלתי, הייתי מקבל קבלת קהל במגדל שלום בתל אביב, וממלא מקום ראש עירייה של אחת הערים במרכז הארץ התקשר אליי, ואמר לי, תשמע מרדכי, יש איזשהו מקרה מעניין. חבר מועצה אחת היה באוזבקיסטן, והוא רוצה להיפגש איתך, יש משהו סודי. טוב, בסדר, שבו. באו אליי, ואז הוא מספר לי את הסיפור הבא. היינו עורכים אצל איזושהי משפחה באוזבקיסטן, ובמהלך הביקור בבית הוא הוציא לי שני ספרי תורה עתיקים. אומר, ספרים מדהימים. ואני, לא נעים לי היה לבקש, אבל אני יודע שזה לא נעים, אבל אמרתי, אני אתן לו משהו ככה מפתה, כדי שהוא ייתן לי אותם. ואז הוא אומר, חשבתי אני ואשתי,
מה אפשר לעשות? ואז הגענו למסקנה, יש לו בת 18, והיא מאוד רוצה לבקר בארץ. אם אנחנו נזמין אותה לביקור בארץ, אז היא תביא איתה את הספר, לפחות אחד. אני כיהודי מאמין, מה זה הסיפור הזה הרעיב אותי, אבל כנראה שמכיוון שאני לא הייתי במוסד, אז לא ידעתי לקרוא את זה לעומק. ואני מרים טלפון לבתיה, ביום חמישי אחד בשעה 2, אני זוכר את זה. אומרים לה, בתיה, יש סיפור מעניין. סיפרתי לה את הסיפור. היא אומרת לי, תשאל אותו מה מספר הטלפון בבית. אני אומר, אדוני, אני מבקש מספר הטלפון בבית. הוא אומר לי את המספר, והיא שומעת. היא אומרת, תישאר איתי על הקו. נשארתי על הקו. היא מיד התקשרה לאשתו. היא אומרת, תגידת, הייתם, שמעתי שהייתם באוזבקיסטן, איך זה היה, יופי, מה זה? מה התרשמתם? מה, כזה? אומרת, כן, תודה רבה, באמת, עד ממשרד הפנים. אני, יש שם איזה בחורה צעירה, אנחנו רצינו שהיא תבוא לעזור לי בבית, כי אני כבר עייפה ואני חולה, ואין מי שיעזור לי בבית, אני רוצה שהיא תעזור לי בבית. היא אומרת לי, שמעת מה זה ספר תורה? זה ספר תורה. כמובן ששני האנשים האלה יצאו משם מבוישים בצורה בלתי רגילה. עכשיו אני רוצה להגיד לכם, אני אישית לתומי האמנתי. מגיע הממלא מקום ראש העיר, מגיע חבר מועצת עיר, והוא אומר לי, יש סיכוי כזה. סביר להניח, והיא הצליחה לחקור מהבסיס. זה חוכמת הספר. חוכמת הלב. כל יום ראשון הייתי יושב עם בתיה על עשרות בקשות שהיו מגיעות מכל הארץ, של אשרות, עובדים זרים. והיינו יושבים כל היום, כן, כן, לא, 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 והיינו מסיימים, לכאן או לכאן. והיה מקרה אחד שאני מאוד רציתי שהיא תאשר. והיא התעקשה, לא. אמרתי עכשיו, איך אני שובר את בתיה? אז אני ביקשתי מאותה אישה שזאת אזרחית רומניה שהתחתנה עם ישראלי והפכה להיות אזרחית, מהנדסת כימיה, עובדת בחברה מאוד גדולה, והבת שלה בדיוק הייתה אצלה בארץ, והיא רוצה שגם היא תקבל מעמד בארץ ולא נתנו לה. אמרתי, יודעת מה, נקבע פגישה עם בתיה, תבואו שניכם, ושגם מנהל החברה יבוא וניגש לפגישה עם בתיה. היינו אצל בתיה. והיא שמעה את האמא, היא ראתה את הבת, היא ראתה את הדמעות מהעיניים הכחולות והגדולות של הבת, והיא הבינה שכאן באמת לא מדובר במישהו שרוצה לגנוב אזרחות. פה היה מדובר באמת בתמימות לבחורה שרוצה להיות, לחיות אל אמא שלה בשלום, ושהיא תהיה גם לתועלת. היום, האמא היא מנהלת ייצור של אותו מפעל כימי, הבת היא עושה דוקטורט עכשיו, היא גם כן עובדת בחברה, דוברת 5 שפות, ואני אומר, פה באמת הייתה לה חוכמת הלב, ולעתים חוכמת הלב גוברת על חוכמת השכל. בתיה, אני רוצה להגיד לך, רבותינו אמרו בפרקי אבות, הלומד פרק אחד, או פסוק אחד, או מילה אחת, או אפילו עוד אחת, חייבים בו כבוד. אני ממך למדתי הרבה פרקים, ואני חייב לך את הכבוד, ואני חייב לך את זה כל עוד נשמתי בי. אני מאחל לך פשוט מצטער על ההתרגשות, כי כשמיכה דיבר, זה כל כך נגע לי, כי אני יודע איך התעללו בה. אני יודע איך התעללו בה, ריבון העולמים. וההתעללות שבן אדם נורמלי לא יכול לסבול. באתי אבל ברוך השם, שרדת את זה, זה אחרייך. אני מאחל לך הרבה שנים של בריאות, אושר ושמחה בבית, בעיקר בקרב המשפחה הזו, שהיא משפחה נהדרת. תודה רבה לכולכם.
ילדיה, נכדיה, אורחים יקרים. נעתרתי בשמחה לבוא להשתתף בחגיגת יום הולדת השבעים שנה. כבר בראשית עבודתך עמדתי על גדולותייך הטובות, החריצות, היושר, עם הסופנים, אך מסבירת פנים. באתי לאירוע זה לא רק כדי למלא חובה חברתית ומקובלת בחברה, אלא משום שרציתי בהזדמנות טובה להביע הזדהות שלמה עמך על הדרך שבה הלכת על מסירותך הרבה. מכשולים רבים הונחו בדרכך, בענף הכל הקשיים, ידעת לאזור כוח ומלא תפקידך באמונה. עמד בעבודה, העומס בעבודה היה כבד. המסע מותן של לקיחת תיקים הביתה כדי לא לצבור פיגורים לא נעלה ממני. ידעתי שלא העומס הפיזי או עומק העמיק עליי, אלא בעיקר העומס הנפשי. בדרך הטבע, דברים נשכחים עם הזמן, אך הנקודות האור צופים תמיד וזה העיקר. מדי שנה אנו מחליפים ברכות לשנה החדשה, בתקווה שתחל שנה ברכותיה, ואני מאמין בכך. אם כן, בתי היקרה, נמשיך להחליף אגרות ברכה ויכולים ותמיד עם חיוך נחמד, חיוך נחמד. אני מאחל לך עוד ברכה, הרבה שנים טובות ובריאות ואושר, בעיקר לא להתייאש כלל. בברכת חברים יוסף. אני רוצה להגיד בשמי ובשם רינה קיבמן שיושבת כאן, אנחנו עבדנו יד ביד בדברים מסובכים וקשים ובעומס ובלחצים, ותמיד ידענו שיש על מי להישען ויש מישהו שעומד בפרץ. אז אהבנו אותה ואנחנו אוהבים ומעריכים ועומדת בעתיה, ויש משהו קצר, לא חשבתי בכלל שאני אדבר, אבל אם כבר אני רוצה להקריא. אתם יודעים שעין בגימטריה זה 70. כתבתי לבתיה היקרה ליום הולדת עין, ושילבתי הרבה מילים עם עין. בכל עת עמדת בעוז לעזרת עם ישראל. רבת היצע ותושייה, תמיד עסוקה בעבודה ובעמל, ובעיקר מעומק הלב. עשירה באהבת הזולת, ערכך רב. היי מאותרת תמיד בבני משפחתך כעדיים יקרים, עטופה באהבתם. עוד נכנו לך עתידות, עלי והצליחי בכל, כעתירת או מבטח. מיקי. תודה רבה. אז אי אפשר...